כתוב שבכל יום יוצאת בת קול מהר חורב, ואומרת אוי להם לבריות מעלבונה של התורה. מישהו שמע היום את הבת קול מהר חורב? כתוב שכל יום. זה לא הפסיק, זה כל יום, גם היום. מה זה הבת קול הזאת? אומר אלה הרהורי תשובה שיש לכל אדם כל יום. איזה הרהורי תשובה יש לכל אדם כל יום? אדם שמע משהו, אדם ראה משהו, נזכר במשהו, פגש מישהו, שגרם לו איזה הרהור. דתיים היום כולם מדברים עליהם, נכון? לחיוב ולשלילה. יש התעוררויות כל הזמן, שומעים מקרה אסון, קוראים מחלה, שומעים פה, קוראים שם. ואז מה קורה? מתעורר. החשבון נפש הקצר להרף עין, זה הבת קול שיוצאת מהר חורב. אז יש על אדם שפתאום מקבל את זה ואומר, וואו, תשמע מה זה החיים, מה זה זה, תראה היה חי, פתאום מת, פתאום זה ככה, פתאום זה... בהירורים האלה יש כאלה שמצליחים לתפוס אותם, נתפסים עליהם, והם עושים איתם משהו. ויש כאלה שחולפים ולא, כלא היו. והיום נהיו אנשים יותר אדישים, כי יש היום הרבה חומר שמגיע לאנשים. פעם בשביל שתדע מה קרה בחדשות, היית צריך לקנות עיתון או לחכות שיזרקו אותו שתוכל לעיין. היום הכל נגיש, הכל נמצא ברשת, כולם מחוברים, על המקום שומע כל רגע מה שהוא רוצה, אין לו זמן לחשוב עם עצמו על עצמו. אז מה קורה עכשיו?